логистит, там зухрим, что мяшерет лану ланота шилот шель сивук, лада таим объект шаях ли куца эй или куца би, об этом гидла лану майс табрут, что этот спит объект шаях ли куца хат или куца шния. Нахон? А самарну, а района ядей пашут, кидели кабели стабрут, лакахну мишва, что штамашну ба регрессия линеарит, а валя мишва зовут максирар химии минус яйцов, один сов. А сину аль-мишвазу эдзишу трансформации нуха, ше некрет сигмоид, ше бэцэм ахарэшим афилим эта трансформация, нахну никаблим арахим ми эфес лехат. Ше зэм от матым ли стабрут, ки стабрут ми кабелит арахим эфес лехат. Бо носав, ше ми каблим базра трансформация зу арахим эфес лехат, а функция зот мот нуха, ешла тхунот тавот. Кашер нахну котвим лос функшн, функция эфсет, ше ута нахну нерцели мазэр. А с микаблим мишва това, ше и функция кмура, вайфшар лимцо цва минимум батрат алгоритм дисцент бадрага, бадцати. Окей. Дай маша сину. Окей. Вая давар ахат ше рацити ле скирлахем, лигабей акумат рок, им тем зухрим, нахон дебарнут. Окей. А с кашер нахну сим хизуй, и холи, кашер нахну медабрим альбая сивук бинарит, Восим хизуй, ехолим ли корот кама мацавим. Ехоли йот, ше мацав амити у тру, ванахну брим, хазай шалан умер, ше айрах у бэмэт тру. Бамикрезе анахну лотаину, зэ некра тру позитив. Ехоли йот, ше айрах амити шель тацпит и фолс, ванахну умрим ше у тру. Аз бамикрезе анахну усим фолс позитив. Анахну амарну бэтау, ше зэ хиви. ויש עוד שתי מקרים שאם מצב אמיתי הוא false, אנחנו אמרנו false זה correct, זה נקרא true negative, לא טעינו וזה באמת negative, נכון? ויש מקרה שני שהמצב אמיתי הוא true ואנחנו הגזרנו false וזה נקרא false negative. אז זה טעות מסוג ראשון וטעות מסוג שני. אוקיי. ואמרנו שהבעיה היא בעצם כאשר אנחנו מדברים על בעיה רגרסיה לוגיסטית, נכון? А אנחנו מגזירים הסתברות. מה הסתברות שוואי שווה לאחד? אחרי שמגזירים את המספר, אנחנו, אם אנחנו נרצה לסווג לקבוצה אחת או לקבוצה שנייה, אנחנו צריכים לבחור סף. ולהגיד, אם הסתברות גדולה מסף, אז ערך אחת, ואם היא קטנה מסף, אז ערך אפס. נכון? אבל השאלה עכשיו איפה יהיה סף? בגדול אפשר להגיד, בואו מטעם הסימטרי נבחר שהוא יהיה חצי. אז אם הסתברות ש... И ваш шаях лекуса решена гдуля ми хэцэ, нагид шэ зэ хат. Ва им ктана ми хэцэ, нагид шэ зэ эфэс. Кэ лу хэцэ, лама лу хэцэ. А валь раину шэ ло тамид кидай. Ехо ли йод, шэ таут ми сук решон, мот мот якара. Ва таут ми сук шэни, беседер, ло мот мот якара. Ехо ли ткан, им не те бэнадам тамут, шэ хули, шэ я хули тамут. Ва им не те кан, бэнадам шэ я бари, лой да я сэ от бдика. Зэ олег цат, мэ доллар. Ва зэ олег хаим. אז יכול להיות שבגלל זה שטעות מסוג ראשון וטעות מסוג שני הם לא באותו משקל, אנחנו נרצה לבחור סף אחר. ואיזה סף נבחר? זה תלוי לעלות של טעויות. נכון? ואז אמרתי לכם שבדרך כלל, במקרה האידיאלי, אם אתם מגיעים לעבודה כמו Data Science ונותנים לכם משימה, נגיד לפתור בעיית סיווג, אז בדרך כלל אתם צריכים לבקש וצריכים לתת לכם את העלויות. כמה עולה לחברה עלות מסוג ראשון וכמה עולה לחברה עלות מסוג שני. ואז לפי זה תוכלו לבחור T אופטימלי. אבל זה לא תמיד קורה, זה קורה במצב אידיאלי. אם לא נותנים לכם, אתם צריכים להשתמש באיזשהו ידע נוסף. בסדר? אבל אם נותנים, זה הכי טוב. כי זה בעצם, כי הם יודעים מה הם רוצים, הם יודעים מה ההפסד כאן ומה ההפסד כאן. זה לא צריך, אפשר לקשת תוחלת הפסד. 1 ל-4 ואז אתה עושה את הסף של... לא, אתה צריך גם לדעת כמה יש, מה ההסתברות שאתה תהיה כאן, מה ההסתברות, זה כאילו זה בתוחלת, אתה יכול לחשב תוחלת הרווח או תוחלת הפסד ולמזער אותה. כן. אם הוא מקבל יותר משני ערכים, אז יש לנו יותר... יש מטריצת הפסדים יותר גדולה, גם שם יש הפסד. או, יפה. אם זה נכון, אז זה יותר מסובך, בגדול, אם Y מקבל למשל שלושה ערכים, אז זה נכון, V, זה נכון וזה נכון. וכאן יש הפסד, נגיד C1-0, כאן יש הפסד C2-0, נכון? כאן יש הפסד C0-1, כאן יש הפסד C2-1. וכל ההפסדים האלה במקרה האידיאלי צריכים להגיד לכם. ואם אנחנו נדע כמה נפסיד בכל מקרה,
ואם אנחנו יודעים מה ההסתברות שאנחנו כאן, מה ההסתברות שאנחנו כאן, מה ההסתברות שאנחנו כאן. בקיצור, אם נדע הכל, אפשר לחשב תוחלת של הפסד. ואז לבחור סף שממזער את זה, למשל. אבל כמובן, ככל שזה יותר גדול, צריך לדרוש יותר פרמטרים, יותר עלויות. נכון, נכון. זה עוד יותר מסוג. אוקיי. אז איך בעצם, נגיד, כל אחד מאיתנו בנה את הרגרסיה הלוגיסטית, ואנחנו רוצים להשוות. איך אפשר להשוות? כי ראינו, קודם כל, בעצם, כמה ניטה תלוי בסף. אם סף יהיה 0, אנחנו תמיד מחזירים true, 1. אז בעצם זאת אומרת שלעל true אנחנו לא ניטה, אם סף שווה ל-0. וכאן ניטה תמיד. אז בעצם איך נשווה שתי אלגוריתמים, אם ה-t שונה, הם יכולים להתנהג שונה. נכון? אז זה כאילו, יש לנו אינסוף ערכים ש-t יכול לקבל, ולכל t זה יכול להיות התנהגות שונה לאלגוריתם שלי ושלכם ושלו ושלו, נכון? זה סף, לא, סף, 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 סף. אוקיי, אז עכשיו בואו נתחיל חומר חדש. היום אנחנו נלמד מודל חדש שמאפשר לפתור גם בעיות סיווג וגם בעיות רגרסיה, שנקרא עץ החלטה, עץ החלטה. אוקיי, המודל הזה יחסית פשוט מבחינת זה שקל להבין אותו, אם לא ניכנס לפרטים טכניים. קל להבין תוצאות שהוא נותן. וגם הוא יחסית חזק, כי אם, כמו שאמרנו, אם אנחנו נבחר, ניקח מספר עצים, נקבל עץ אקראי, יער אקראי, שזה יכול להיות מודל עוד יותר טוב, אבל אותו כבר יהיה יותר קשה להבין. אוקיי, אז בואו נכיר את המודל. ונתחיל להכיר את המודל מ... בואו אני אתן לכם קודם דוגמה. תסתכלו, זה דוגמה לעץ החלטה. הוא כבר בנו אותו. הייתה בעיה, היו נתונים ובנו עץ החלטה. עכשיו תסתכלו. זה עץ החלטה שבעצם אומר לנו, האם לתת הלוואה לבן אדם או לא. ותסתכלו, למרות שאולי לא ראיתם כאלו דברים, אבל קל מאוד להבין אותו. זה עץ החלטה שנותן לנו תשובה, האם כדאי לתת לבן אדם הלוואה. ככה עובד, האם גיל של בן אדם גדול מ-40? נגיד שכן. האם יש לו בית? נגיד שכן, אז לתת לו הלוואה. אם נגיד בן אדם גיל שלו קטן מ-40, ונגיד, לא יודע, לא למד באוניברסיטה, אז נגיד שלא לתת לו. בסדר, אז ככה נראה עץ החלטה. אתם רואים, זה משהו מאוד מאוד פשוט, זה עץ, מה שלומדים באלגוריתמים, עץ בינארי, ובסופו של דבר בעלה כתוב מה שאנחנו רוצים, סיווג. אם זאת בעיה סיווג, ואם זאת תהיה בעיה רגרסיה, אז בעלה יהיה כתוב מספר בסופו של דבר. אוקיי, אז זו דוגמה לעץ החלטה. אתם רואים, זה יחסית פשוט, נכון? וזה גם קל להסביר לבן אדם. אם אתם לא נותנים לו הלוואה, אתם יכולים להגיד, אנחנו לא נותנים לך הלוואה, כי, לא יודע, אתה צעיר ולא למדת בבית ספר. לא יודע. כן? אוקיי, זה המודל. אבל בוא נבין יותר טוב מה בדיוק המודל, איך בונים את העץ. בבעיה של רגרסיה, אין כאילו איזה בעיה, זה ציר אינסופי, ממש. כן, אבל הוא פשוט עושה חלוקה לאזורים, לטווחים, נכון. עוד נדבר על זה, שאלה טובה. אוקיי, אז בואו נתחיל. בואו נענה ביחד את החלטה, בואו נכיר אותו יותר טוב. אוקיי, אז נגיד שאנחנו משחקים בבעיית שאלות כן ולא, אני נגיד, יש לנו מספר אנשים, אני בוחר בן אדם, ואתם צריכים לנחש את מי בחרתי. עוד מעט אני מראה לכם ציורים, ואתם צריכים לנחש, לשאול אותי שאלות כן-לא, שאני אענה לכם כן-לא, ולנחש מי בחרתי. אוקיי, כמובן, בדרך כלל רוצים כמות מינימלית של השאלות. אוקיי, אז בואו ננסה. בסדר, זה אני ציירתי, זה לא יצא ממש מוצלח, אבל בסדר. נגיד, כן. בסדר. אז יש פה, לא רואים את זה, רותם, שרה, משה ואבי. אוקיי, בגדול. רואים. אז אני בחרתי מישהו. אז בואו תשאלו אותי שאלה. מישהו, כן, תשאלו אותי שאלה. האם זה גבר או אישה? או, נכון, גבר או אישה, נכון. האם זה גבר? האם זה גבר? נגיד, אני אומר כן. או, יפה, האם יש לו משקפיים? האם משקפיים אני שואל, משקפיים? ונגיד אני אומר כן, אז... אז זהו, אתם יודעים, זה, נכון, יפה. אתם רואים, זה, בעצם מה שבניתם זה עץ החלטה, חלק מעץ החלטה, יפה מאוד. עושה את זה, אוקיי. אז בואו עכשיו אני כבר אבנה כמה עצים, תסתכלו. אז זאת שאלה, נכון, אפשר לבנות פה הרבה עצים. למשל, אפשר לשאול, לבנות עץ הבא. יש לנו, בואו נסתכלו, תסתכלו בכמה דוגמאות. יפה, תפסתם את הרעיון, עכשיו תסתכלו. למשל, הנה דוגמה לעץ, לא רואים טוב, אני אקרא. האם יש משקפיים? אם יש משקפיים, אז זה אבי. אם אין משקפיים, האם זה גבר? אם זה גבר, אז זה משה, כי נשאר רק משה, נכון?
אבל אם זה לא גבר, זאת אישה, עכשיו צריך לבחור אחת משתי נשים, נכון? אז אני שואל, האם יש לה שער ארוך? אם יש לה שער ארוך, זה נגיד, שער ואם אין לה, אז זה רות, או הפוך. זה עץ שאני בניתי. זה לא זה סוג של הפוך. למה? לא, סתם, זה עץ ש... אבל הוא פותר את השאלה, נכון? אוקיי, אבל אפשר לבנות עוד עצים, למשל מה שאתם בחרתם. קודם לשאול האם זה גבר או אישה. קודם כל, אתם רואים, למשל, העץ הזה הוא בעומק 1, 2, 3, אבל מה שיותר מעניין בממוצע, אם אני אשתמש בעץ הזה, כמה שאלות צריך לשאול. אז כאן, אם תחשבו ממוצע, צריך לשאול בממוצע, נגיד 2.25 שאלות. אולי אפשר לעשות יותר טוב, מה אתם אומרים? אפשר כנראה, זה בעצם עץ שאתם... התחלתם להציע, נכון, יותר מאוזן, נכון. אתם רואים, הנה עץ יותר מוצלח. מאיזושהי בחינה, כן? אולי בבחינה אחרת הוא פחות מוצלח. הנה עוד עץ. האם זה גבר? זה מה שאתם שאלתם, נכון? כן או לא. ואם זה גבר, האם יש לו משקפיים? כן, לא, ואז יודעים. ואם זאת אישה, האם יש לה שיער ארוך או קצר? זה גם עץ שפותר את הבעיה המקורית, נכון? אבל מאיזשהו מובן הוא יותר טוב מעץ קודם, למה? בממוצע יותר קצר, נכון. כאן, כמה שאלות בממוצע צריך? 2. כי כל מסלול הוא באורך 2, כאן זה קל. אז נגיד, אם אנחנו רוצים לשאול פחות שאלות, העץ הזה יותר טוב. אוקיי, אז זה גם עץ החלטה. וגם קודם היה עץ החלטה. אז קודם כל, עכשיו אתם רואים שבהינתן דאטה, אפשר לבנות מספר עצים החלטה. השאלה, איזה עץ כדאי לבחור? מהו עץ יותר טוב? מה העץ פחות טוב? אוקיי. ואיך בוחרים. אוקיי, בסדר. עכשיו בואו נסתכל, כן, בואו נראה מה יש בשקף. אוקיי, אז כמו שאמרנו, אפשר לבנות כמה עצים, ולמשל אפשר לבחור עץ שממזער את העומק של העץ. שאם בממוצע שתוחלת כמות שלו תהיה קטנה. נכון? אוקיי. עכשיו תסתכלו, מה בעצם עץ עושה? אה, יש שם דוגמה, בואו נסתכל בדוגמאות. הנה, אוקיי, בסדר. אוקיי. הנה עוד דוגמה. יש לנו בעיה דו-מימדית. אוקיי? אז יש לנו פיצ'ר ראשון שזה רווח חופשי של בן אדם. יש לנו ותק בעבודה, כמה שנים הוא עובד בעבודה. זה פיצ'ר שני. וזהו. ועכשיו יש לנו בעיית סיווג, שנגיד בעיגול בן אדם שקיבל הלוואה, ובריבוע בן אדם לא קיבל הלוואה. בסדר? מגיע לו או לא מגיע? אוקיי. אנחנו רוצים לבנות עץ שפותר את הבעיה. עץ בינארי. עוד כמה שאלות, כן, לא. אז הנה, בואו תסתכלו עכשיו, אני אצייר לכם על הלוח. איך אפשר לעשות את זה? למשל. ואתם תראו, זה די אינטואיטיבי. למשל, נגיד שזה, לא יודע, 5,000, אני לא זוכר בדיוק. אז אפשר לשאול, האם בן אדם יקבל יותר מ-5,000 או פחות? ואם אני אומר לכם שהוא מקבל יותר מ-5,000, אז זהו, סיימנו, כן, זה חלק טוב. נכון? אז בואו נתחיל, זה עד שלנו. רק שנייה. אוקיי, בואו ניקח את השחר. אוקיי, האם מקבל יותר מ-5,000? ואם תשובה היא כן, אז מה לתת עליו? לתת עליו. זהו, סיימנו. אוקיי. עכשיו כאן אפשר להמשיך, נכון? אפשר להגיד, בוא נגיד למשל, פה זה, לא יודע, 5. בוא נעשה פה 6. נגיד, אפשר לעשות ככה, נכון? אם ותק גדול מ-6, אז לא לתת לו הלוואה. נכון? אז אפשר כאן לשאול אם לא. שואלים פה ותק גדול מ-6, ואם כן, אז לא לתת. אוקיי. וכאן צריך להמשיך, נכון? אז באיזה שלב אנחנו נעצור, נגיד נעשה גם כאן. נגיד 4,000, לשאול האם משכורת קטנה מ-4,000 ואז ניתן לו הלוואה, ואם גדול, נגיד אני רוצה לעצור. אז מה נעשה אם צריכים לעצור כאן? זה המצב, אין מצב, כאילו בכל מקרה ניתן, נכון? אבל מה תחליטו לגבי אנשים שנופלים כאן? לא ניתן, לפי רוב, נכון? אם נצטרך לעצור כאן, אז בסדר, נגיד שלכל אלו לא ניתן. ואז במקרים, בחלק מהמקרים ניתן. נכון? אוקיי, בסדר, זה עץ. אוקיי, בסדר. עוד מעט נראה את זה בשקפים, אז זה קיבלנו עץ. עכשיו תסתכלו מי הדבר הזה
זה מונים. חק, אתם רואים, עץ החלטה, עצי החלטה, הם מחלקים את התחום למה? אתם רואים? אתם רואים שהם מחלקים את התחום, נכון? למה הם מחלקים את התחום? עיגולים, אליפסות, מלבנים. מלבנים, נכון? אתם רואים בעצם, כאשר משתמשים בעץ החלטה, זה תמיד סף, כן, לא. אז כל סף זה קו ישר, אז בעצם, עצי החלטה, אם אנחנו נבנה עץ החלטה, נקבל תחום שמורכב ממלבנים בצורה מסוימת. נכון? כמו כאן. אני יכולתי גם להמשיך, תסתכלו, כאן, וכאן, וכאן, אבל אתם רואים, התחום תמיד יהיה מלבני. כי כל פעם אנחנו מעבירים כן, לא. גדול שווה או קטן שווה. ככה הם עובדים. מה השאלה? זה בגלל שקבעת שזה סוג השאלות. נכון. כי, נכון. אם היינו בוחרים מודל יותר רחב, זה היה יותר מסובך לפתור, אבל אולי יותר טוב. כך עובדים. עושים עצים בגלל שאלות ששואלים? נכון. עד נקודה מסוימת כן או לא, נכון. כן, נכון. נכון. עכשיו תסתכלו. כן, שאלה, כן. בשאלות כן, לא, זה יכול לערב תמיד רק פרמטר אחד, או כאילו יכול לשרת? לא, בדרך כלל אחד. בעץ החלטה קלאסי אחד. כן, כן, בדרך כלל עץ החלטה. עכשיו תסתכלו. קודם כל, ככה זה עובד. אני יכול לשאול אתכם שאלות, שאלה כזו. מה יותר טוב? אלגוריתם של רגרסיה ליניארית, או רגרסיה לוגיסטית, או עץ? אני מזכיר לכם, אלגוריתמы של רגרסיה ליניארית, או רגרסיה לוגיסטית, הם בדרך כלל מחלקים את תחום לשתי חלקים. כן ולא, נכון? נותנים לנו קו. עכשיו תסתכלו. שאלה, כן? זו שאלה חסרת משמעות, אבל עדיין. מה יותר טוב? עץ, או נגיד רגרסיה לוגיסטית? השאלה זה שתלוי בנתונים, נכון? תסתכלו, אם זה הנתונים, אני מצייר לכם נתונים. נגיד, זה הנתונים שלנו. זה נגיד סוג אחד. זה סוג שני. סתם דוגמה, בסדר, נגיד זה כאן. אוקיי, זאת בעיה סיווג. ונגיד כאן עיגולים. מה אתם חושבים? לבעיה כזו, מה יותר מתאים? רגרסיה או עץ החלטה? נכון, למה? נכון, יותר קל לשאול שאלות, כך שיחלק את התחום לאזורים מלבנים, נכון? למשל, זאת הבעיה. בסדר, זו שאלה ראשונה, זאת שאלה שנייה, כאן יהיה עוד שאלה, כאן יהיה עוד שאלה, כאן נגיד עוד שאלה. בסופו של דבר קיבלנו חלוקה מאוד טובה. אם היינו רוצים להשתמש ברגרסיה, רגרסיה לוגיסטית, כן? זה בעצם נותן לנו קו, שעל כל אלו נגיד כן, ועל כל אלו נגיד לא. ואתם רואים, כאן קשה להתאים קו. נכון, מה שלא נעשה, זה תמיד יטעה, בהרבה מקרים. אז נגיד, אם יש לנו בעיה בגדול, צעצוע מסוג כזה, אז אתם רואים, כאן יותר מתאים רעיון של עצים, נכון? מצד שני, תסתכלו, נגיד, יש לנו נתונים כאלו. אז כאן, אלו הכל, כן, הכל זה ריבועים. מעל כף y שווה ל-x, וכאן הכל עיגולים. אוקיי, בגדול, כן, וכאן ככה זה עולה. אוקיי, בסדר. זה הנתונים. כן, זה כאילו יש כאן קו, כאן ריבוע וכאן ריבוע. מה כאן יותר מתאים? רגרסיה. כאן יותר מתאימה רגרסיה. למה? כי פשוט זה פתרון שהיא תמצא, כמעט אין טעות. אבל אם אני ארצה כאן לחלק על ידי מלבנים וקווים שיתנו לנו על מלבנים, זה קשה, נכון? כאילו אפשר לקחת, נגיד, קו כזה. אבל ואז צריך לקחת קו כזה. ואז צריך לקחת, כאן יש טעות, אז צריך כאן גם קו כזה, אבל כאן, עדיין, תמיד כמה שקווים אני לא אעביר, תמיד יהיו קצת טעויות, נכון? אפשר לעשות דיסקרטיזציה מאוד מאוד קטנה, אבל עדיין יהיו טעויות. אז בעצם, כמו שאמרנו, אתם זוכרים, היה לנו משפט, אין ארוחות בחינם, no free lunch theorem, שאומר, אין אלגוריתם שתמיד מנצח, הכל תלוי בעיה. אוקיי, אז עצים לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב. אבל בסופו של דבר על ידי עץ, מכיוון שככה בנים אותו, נקבל פתרון, אבל תסתכלו, זה מקרה דו-מימדית. בדו-מימדית זה מלבנים, בתלת-מימדית זה קוביות, כן, קוביות כאלו, באין-מימדית זה משהו כאלו, מלבנים אין-מימדיות. אוקיי. בסדר. עכשיו שאלה, איך בונים את העץ? באיזה קריטריונים משתמשים, ומה האלגוריתם למצוא עץ הכי טוב, ומה זה עץ הכי טוב? אוקיי, זה יש אותה דוגמה שעשינו עכשיו. זה לא רואים כל כך מוצלח כאן. אוקיי, אבל אותה דוגמה. אוקיי. עכשיו איך בונים את העץ. אוקיי, אז בעצם אתם רואים, נכון? כאשר בונים עץ,
כל פעם אנחנו בעצם, כאשר אנחנו מתחילים, אנחנו צריכים לבחור באיזה משתנה להשתמש, נכון? באיזה תצפית, סליחה, באיזה פיצ'ר להשתמש, וגם צריך לבדוק מה הסף, איך אנחנו חותקים, נכון? האם הפיצ'ר גדול ממשהו או קטן ממשהו. אז צריך לבחור גם פיצ'ר וגם לבחור את הסף. איך בוחרים? מה אתם חושבים בגדול? מה החלוקה? נגיד יש לכם שתי אופציות. אם אתם בוחרים בפיצ'ר אחד, אז הוא נותן לכם חלוקה כזו. שכאן יש הרבה אופציות. הרבה מקרים נופלים כאן. זה חלוקה ראשונה. ואם תעשו חלוקה שנייה, נגיד זה מה שיצא. חצי ממקרים כאן וחצי ממקרים כאן. אז מה כדאי? מאיזה פיצ'ר כדאי להתחיל? מפיצ'ר 2 או מפיצ'ר 1? אינטואיטיבית. למה? כי במקרה הגרוע ביותר, יהיה פה פחות עבודה, הוא יותר מאוזן, נכון? כי כאן, במקרה הטוב ביותר סיימנו, אבל במקרה הגרוע ביותר כמעט לא עשינו שום דבר. היה לנו מיליון תצפיות, ונשאר לנו 9999999 תצפיות. נכון? אז במקרה הגרוע ביותר כאן לא סיפרנו, וכאן במקרה אפילו גרוע ביותר אנחנו שיפרנו פי חצי. נכון? אוקיי, אז, אוקיי, אבל זה בגדול. אז בעצם מה שעושה... אוקיי, זה לא ממוצע, אוקיי, זה יותר מתוחכם, נכון, אבל בגדול. אז בעצם מה שעושה, מגדירים איזשהו מדד, עד כמה חלוקה טובה. ומסתבר שהמדד הזה, יש כמה מדדים, הוא בא מתורת האינפורמציה, אנטרופיה, אינפורמציה חדדית. אז בקיצור, יש מדד שיש לו הרבה הצדקות, יש לו הרבה תכונות, שאומר כמה טוב חלוקה מבחינה זו שהיא יחסית מחלקת באופן אחיד, אבל תחת הסתברויות, נכון? כי לכל תצפית יש גם הסתברות וזה. אז יש מדדים, נגיד אנטרופיה, יש גם מדדים אחרים, שלפיהם אפשר לעשות חלוקה. אז לפיהם האלגוריתמים עובדים. אוקיי? אז האלגוריתם כל פעם בוחר חלוקה לפי איזשהו מדד שעושה חלוקה הכי טובה. אוקיי. זה דבר ראשון. ואם אתם תרצו, היה פה פעם קורס שנקרא תורת אינפורמציה, כן, information gain, שם לומדים את זה, אנטרופיה של שנון, מושגים, היה גם קורס מעניין, עכשיו נראה לי כבר אין, אוקיי. אבל תסתכלו, זה דבר ראשון, אז בגדול בינתיים רק תקבלו את זה, בסדר? אז יש מדד לטיב חלוקה, אחת מהמדדים, יש מספר המדדים, אחת מהם משתמש ב-information gain, אנטרופיה, שבא מתורת אינפורמציה, שהוא טוב מאוד. אבל זה לא כל הבעיה, יש עוד בעיה אחת. אוקיי. מסתבר, אוקיי, אתם רואים, נכון, בנתן הרבה נתונים, אם אנחנו רוצים לבנות עץ הכי הכי טוב, זה בעיה קשה, זה בעצם בעיה, אפשר להגיד, NP קשה. כי כל פעם אנחנו צריכים לבחור מכל פיצ'ר מה הוסף. כל פעם מכל פיצ'ר מה הוסף. אז בעצם לא ניתן למצוא עץ הכי טוב בזמן סביר. כי צריך פשוט לעבור על כל אפשרויות. אבל אם יש לנו משתנה ממשי, אז צריך לעשות דיסקריטיזציה, נכון? אז בעצם אי אפשר למצוא עץ הכי טוב. אלא אם כן לעשות חיפוש ממצע. אבל אם יש לנו הרבה פיצ'רים והרבה זה, אי אפשר. מה עושים? משתמשים באלגוריתם חמדני. אז בעצם, כדי לבנות עץ, משתמשים באלגוריתם חמדני, שכל פעם בוחר חלוקה הכי טובה. אבל אם אנחנו עכשיו בוחרים חלוקה הכי טובה, יכול להיות אנחנו נפגע בהמשך, נכון? אם נבחר עכשיו משהו טוב, יכול להיות בהמשך תמיד יהיה רע, בגלל זה שעכשיו בחרנו טוב. אתם יודעים את זה מאלגוריתמים, נכון? אלגוריתם חמדני הוא לא תמיד טוב. אז בעצם כדי לבנות עץ, לא מקבלים עץ הכי טוב בדרך כלל, מקבלים עץ טוב מבחינת של פתרון חמדני. ועדיין זה עובד טוב. אוקיי? אז עוד פעם, בואו נזכר. אז משתמשים במדד מסוים, באחת מהמדדים, למשל gain, information gain, ולא ניתן לקבל עץ הכי טוב, זה דורש המון זמן, זה לא כאילו מהותי, לכן משתמשים באלגוריתם חמדני, שכל פעם כאשר אנחנו צריכים להחליט מה יהיה חלוקה בצומת, אנחנו מקבלים החלטה חמדנית. עוברים על כל הפרמטרים עם צד מסוים ובוחרים הכי טוב בנקודה זו. וכמובן זה לא יכול, זה יכול להיות שזה בסופו של דבר נקבל לא עץ הכי טוב, אבל ככה זה עובד, בסדר? כי עוד פעם, אלגוריתם לא חמדני, אין מספיק זמן. אוקיי. בסדר, אוקיי. אוקיי. בסדר. עכשיו תסתכלו. אז יש לכם נתונים, פיצ'רים, נכון, תצפיות. אתם נותנים, קוראים לי פונקציה שבונה עץ אקראי,
והיא ממשיכה, שבונה עץ החלטה, והיא ממשיכה, היא בונה עץ, עושה חלוקה, עושה חלוקה, עושה חלוקה, עושה חלוקה, ככה היא ממשיכה. אתם יכולים להגיד לאלגוריתם, עוד מעט נראה מימושים, מתי לעצור. אתם יכולים להגיד לאלגוריתם, תעצור אם כאן נשארו פחות מחמש תצפיות, או איקס תצפיות. למה נרצה לעצור יותר מוקדם? קודם כל, נכון, קודם כל כדי לחסוך בזמן. יכול להיות שיש מיליון של משתנים, אם נריץ את זה הרבה, אז זה ייקח הרבה זמן. ודבר שני, נכון, כמו שאמרתם, לפעמים, אם תעשו חלוקה מאוד מאוד עדינה להרבה הרבה נתונים, תקבלו עץ ענק, וזה יהיה מאוד, כאילו זה יהיה מגדיל את הסיכויים לאוברפיטינג, נכון. יקבל עץ מאוד מאוד גדול, אבל בנתונים שלנו תמיד יהיה רעש, נכון? אז בעצם אנחנו נתאים את העץ הגדול הזה לרעש שהיה לנו. אז יהיה לנו בעיה של אוברפיטינג, למידת יתר. ולכן לפעמים, ואפילו לא לפעמים, נרצה לעשות מין, זה נקרא, נדבר על זה בהמשך, לא היום, רגולריזציה. בעצם נרצה איכשהו לחסום את המודל שלנו, שלא יתאים את עצמו לאוברפיטינג, לרעש, לא לרעש. ולכן לפעמים אנחנו נרצה לעצור יותר מוקדם, ולמשל יש פרמטר שפונקציה מקבלת, עד מתי להמשיך חלוקה. למשל, תעצור חלוקה, אם בעלה נשאר פחות מחמש או עשר. ועכשיו שאלה מעניינת, איך נבחר את הפרמטר הזה? על זה גם נדבר היום, זה בעזרת cross-validation. בסדר? אז אתם רואים, בנוסף לאלגוריתם שבונה עץ החלטה, יש פרמטר שאומר מתי לעצור. וזה פרמטר טוב, כי הוא מאפשר לנו להתמודד עם overfitting, שזאת בעיה מאוד קשה. וזה בעצם מין סוג של רגולריזציה, ואומרים ש... בן אדם שדאטה סיינס הוא טוב, הבדל לבן אדם שהוא דאטה סיינס רע, שדאטה סיינס טוב יודע להתמודד עם אוברפיטינג. דאטה סיינס רע לא יודע, הוא פשוט מריץ וזה. אוקיי, בסדר. בסדר. כן, עכשיו בואו נראה דוגמה. מוכנים? כן. אוקיי, אז בואו נסתכל על דוגמה. זו דוגמה קלאסית, היא נמצאת ב-R, היא מובנית שם. זו אחת מהדוגמאות הראשונות שחקרו. כן, אוקיי, אז זאת הבעיה, אז תסתכלו, זו בעיה שקשורה לפרחים, אוקיי? אני לא יודע לתרגם את כל הדברים שקשורים כאן, אבל מציור אתם תראו. אז יש לנו 1, 2, 3, אני חושב 3 או 4 סוגים של פרחים. זה סוגים של פרחים, סיטוזה, ורסיקלור משהו, וירג'יניק, 3 כנראה, אוקיי? אז יש לנו סוגים של פרחים. זה משתנה תלוי. אתם רואים, בעיה סיווג עם 3 או 4 ערכים, עוד מעט נראה. וזה משתנים בלתי תלויים. ומה משתנים בלתי תלויים מראים לנו? את הרוחב של הדבר הזה, את הגובה שלו, וגם כן, אתם רואים, לזה קוראים סיפה, לזה קוראים פטה, לא יודע, זה, מישהו מכיר פרחים, זה... מבין, אבל בסופו של דבר זה איזה שאורחים, כן? זה פרמטרים של אורך וגובה של פרח. אוקיי, אז מטרה שלנו, על סמך נתונים, הנתונים נקראים להם, הדאטה סט הזה הוא מאוד מאוד מפורסם, כמו לנה ב-Image Processing, קוראים לו איריס, הוא מאוד קטן, אבל עושים הרבה, עליו לומדים עליו כל מיני אלגוריתמים פשוטים, כי זה דאטה סט ידידותי. אוקיי, בסדר, אז יש לנו 150 נתונים, לכל פרח יש 1, 2, 3, 4 משתנים בלתי תלויים, ואנחנו רוצים לפתור בעיית סיווג. אז אם תרצו בבית, אתם יכולים להריץ על זה רגרסיה ליניארית ולראות מה זה נותן, לא, רגרסיה לוגיסטית ולראות מה זה נותן. אנחנו היום נשתמש בעץ החלטה. בסדר. אוקיי. אז בואו נכיר את הנתונים. בואו נסתכל מה יש לנו שם. כן. 1, 2, 4 סוגים, נכון? יש 4 סוגים של פרח. אז יש 4 סוגים של פרח, בסדר. אוקיי. בסדר, אז בואו נתחיל להכיר את הנתונים. עוד פעם, זה די פשוט, אבל זה, אי אפשר להימנע מזה, זה דאטה סיינט. אם תעשו fix איריס, תוכלו לראות את זה כמו טבלת אקסל, נכון? זה אתם מכירים. אם תרצו לראות structure של איריס, אפשר לראות. מה אנחנו רואים כאן? שכל הדברים האלה, כל הפיצ'רים האלה, זה משתנים ממשיים, כמו שהיינו מצפים, כי זה אורך וגובה, כן? והמשתנה התלוי, אתם רואים, כתוב כאן. יש לו שלושה ערכים, אז יש שלושה ערכים, סיטוזה, ורסיקלור ועוד אחד. אוקיי, והוא משתמש במספרים, הוא מסמן אותם במספרים, אחד, שתיים, אוקיי, בסדר. אז זה הנתונים, בואו נחקור אותם עוד קצת, זה כבר ראינו. אפשר להסתכל בסאמרי, אתם רואים, בסאמרי, למשל, אנחנו יכולים ללמוד שאין ערכים חסרים, נכון? אם היה ערך חסר, היה כתוב NA וכמה יש NA. כאן, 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 NNA,
ואתם רואים כל מיני פרמטרים, מה למשל פטל ויט קטן ביותר, הגדול ביותר, מה מין, מה מדיין, כלומר רואים כל מיני דברים, ואתם גם רואים כמה יש פרחים מכל סוג. כאן יש 50 מכל סוג. רואים שזה יחיד. אוקיי, זה דאטה סט שלנו. כמובן בואו נבדוק מהר גם קורלציות. אוקיי. אז כאן יש קורלציה בלי סוג של הפרח. למה זרקתי אותו? כי סוג של הפרח זה לא מספר. נכון? זה כאילו, זה לא משהו סידורי. זה סוג של פרח. יש הרי חשב קורלציה בין מספר לסוג של פרח. לכן זרקתי מ-1 עד 4, לא מ-1 עד 5. אם תעשו מ-1 עד 5, תקבלו טעות. הוא יגיד לכם שאי אפשר לעשות קורלציה עם פקטור. בסדר? אוקיי. אז יש פה קורלציה, ומה אתם רואים כאן? יש קורלציות גבוהות, נכון? יש בעיה של מולטי-קוליניאריטי. למשל, אם תשתמשו ברגרסיה לוגיסטית, אולי כדאי לטפל בזה. ובאמת כדאי, הוא יפול. אם תריצו את זה, הוא נופל, כי זה לא מתכנס בגלל הקורלציה הגבוהה. אז צריך משהו לתקן, לזרוק פרמטרים, אוקיי? אתם רואים. אבל אנחנו היום משתמשים בעצים. עם עץ זה יעבוד טוב מאוד. אוקיי. בסדר, אז זה הסתכלנו, אתם רואים שיש קורלציות, שברגרסיה לוגיסטית נצטרך לתקן. כמובן, אפשר להסתכל בציור. Ну, там роим, באמת роим, что есть корреляция, нахон, корреляция от хазакот. Роим кангам, бациюр. Окей, а филосити они хшев, есть бациюр бацева, раклерот лахем тистаклю. Кен. И мы там руцим лято циюр для сив цева, земот каль, морак назисет зекцат, тистаклю, мамаш каль, за тот циюр к мукодем, там роим пейрс, нахон, ирис, ве а, сахаре психа тен котин цева, мау цева, цева, зе сук шеля перах. וסוג של פרח הוא נותן להם מספרים, 1, 2, 3. אז בעצם לכל פרח מסוג שונה הוא נותן צבע שונה. אז הציור הזה הוא הרבה יותר טוב מציור קודם, נכון? כי אתם יכולים גם לראות, כן, כאן לא רואים, נכון? אבל כאן תסתכלו, אתם יכולים גם קצת להתרשם האם יהיה קל ללמוד את הדברים האלו, למשל בעזרת עץ. תסתכלו למשל כאן. זה משהו שאולי יהיה קל, נכון? אם עץ יעשה משהו כזה, ואז יעשה משהו כזה. יהיה לו מעט טעויות, נכון? אתם רואים, כן, הוא יתה כאן, אבל אם הוא עושה, נגיד, עוד חלוקה כזו, אז לא יהיה לו טעויות. אז בעצם אתם רואים מכאן, שכאן לראות, גם כאן אולי אפשר לעשות, כאן פחות, אז בעצם אפשר להתרשם. ואתם רואים, ציור עם צבע, כאן הוא עוזר. לכן אם תעשו בבית, תעשו גם ציורים עם צבע, כי זה יותר קל לראות. אוקיי. אז בעצם, אנחנו לא צריכים לתקן קורלציות, נכון? זה פחות חשוב, כן. אבל... נכון. עצם החלטה זה פחות חשוב. נכון, יש הערה טובה. אוקיי. אם למשל, חברים, אתם תרצו לדעת כל פיצ'ר לפי כל פרח, זה קל לראות, לעשות, אני עוד מעט אראה לכם קוד. עוד פעם, זה דברים שיכולים איכשהו לעזור לכם להבין האם בעיה קשה, בעיה פשוטה. נגיד, אתם רואים שזה, עוד פעם, כל פיצ'ר, הוא בעצם מפריד די טוב, נכון? למשל, אתם רואים כאן שפטל ויטף הוא מפריד בין טוב בין הסוגים השונים, נכון? כמעט אין חיתוך. אתם רואים, יש פה אולי קצת, אבל כמעט אין חיתוך. אז זה עוד דברים שכדאי תמיד להסתכל, כי עוד פעם, כאשר עושים חקירת נתונים, בונים מודלים, תמיד מסתכלים גם על ציורים, גם על מספרים וגם על תוצאות של למידה. ואם היינו, למשל, רואים שהכל זה אותו דבר, אולי זה היה בעיה יותר קשה. איך עושים את זה? רק אני אראה לכם קוד, זה גם מופיע בשקפים. כן, תסתכלו. זה קוד זה כאן למטה. אוקיי. אז זה פשוט משתמשים בפונקציה box plot, וכל פעם פשוט בלולה נותנים לה את הפרמטר שונה. בסדר, תסתכלו בבית, זה מאוד פשוט בלולה, עוברים על כל אחד. ואתם רואים, יש פה ארבע ציורים, נכון? אז אם אתם רוצים לעשות מספר ציורים בו זמנית, אז יש פקודה שכתובה כאן, par, mar, mfro, זאת הדרך להגדיר, זה דומה למטלאב. אם אתם רוצים מספר ציורים על אותו מסך, אז משתמשים בשורה כזו. כאן זה מוגדר 2 על 2, שזה אומר 2 ו-2. אם תרצו יותר ציורים, אז צריך לבחור 2 על 3, 3 על 3, כמה אתם רוצים. זה מאוד דומה למטלאב. אוקיי. בסדר, אז זה שלב ראשון, חקירת נתונים. עוד לא בנינו עץ, נכון? עוד לא עשינו שום דבר. עכשיו אפשר לבנות עץ. אוקיי, בואו טיפה נקטין את זה, כי כדי שיהיה לנו יותר קל לראות. בואו ננסה, אוקיי. אוקיי, ככה, ובואו עוד קצת, רק שנייה. אוקיי, ככה יותר טוב. אוקיי, תסתכלו. דבר ראשון, צריך לקרוא לספרייה
שעושה את זה, זה R part, זה יש בקוד שעוד מעט נראה, בסדר? אז צריך קודם להתקין ספרייה. זה אני אראה לכם בדוגמה. אחרי שאתם מתקנתם ספרייה, אפשר לקרוא לה. אוקיי, תסתכלו. אז אנחנו בונים עץ, החלטה. פונקציה, יש הרבה ספריות שבונות את ההחלטה, זה אחד מהם די מפורסם שנקרא R part. אז אנחנו קוראים לפונקציה R part שבונה לנו עץ. עכשיו תסתכלו, אקטיב כאן, אותו אקטיב שהשתמשנו גם ברגרסיה, גם ברגרסיה לוגיסטית. משתנה תלוי, אנחנו רוצים לחזות אותו לפי מה? כל המשתנים, כל הפיצ'רים, נכון. זה בדיוק כמו שראינו כאן. דאטה שלנו הוא train. כבר עשיתי חלוקה לשתי קבוצות train וטסט. כנראה זה קפצתי שקף, צריך לבדוק. אז נותנים לו train, לא כל הנתונים, אלא רק train. ומה הוא מתוד? זה בעיה סיווק או בעיית רגרסיה? סיווק, יש לנו סוגים של פרחים. אז כאן כותבים מתוד שווה לקלסיפיקיישן. וכאן אתם רואים, יש פרמטר mean bucket. מה הגודל? העלה המינימלי. אז כאן בחרתי אחת. זאת אומרת שאמור לצאת לנו עץ גדול, נכון? אם אנחנו ממשיכים עד שישאר אחת, אז מקבלים עץ גדול. זה עץ החלטה, פקודה האחרונה מציירת עץ. זה לא פלוט, זה משהו כזה, PRP, נותנים את התוצאה והוא מציירת עץ. זה עץ החלטה שעושה לנו סיווג לפרחים. ואתם רואים, קל מאוד להבין אותו, נכון? אם פטלן קטן שווה מ-2 ו-6, אז התשובה היא סיטוזה. אם הוא גדול מ-2.6, צריך לשאול מה פטל ויב. אם הוא קטן 1.8, אז הולכים לכאן, שואלים עוד שאלה, ואז זאת התשובה. וככה ממשיכים. אוקיי, זה עץ החלטה. יש שאלה? ברצת? אוקיי. אבל אם יש, תשאלה. אוקיי, אתם רואים? תוך שתי שורות בנינו עץ, ציירנו אותו, אפשר גם לשאול שאלות מה האיכות, מתי הוא תה, מתי הוא לא תה, אבל זה בגדול ככה זה נראה. אתם רואים? אם אנחנו עכשיו, עוד מעט נעשה את זה, נגדיל כאן מספר הזה, מה אני אקבל, עץ יותר גדול או עץ יותר קטן? יותר קטן, נכון. ואולי יהיה פחות סביר שיהיה לנו overfitting. אולי, כי זאת עדיין בעיה פשוטה מאוד. נכון. אוקיי, בסדר. אז בואו נראה. כן, אך פה בחרתי 8. אז קודם כל אתם רואים שזה עץ יותר קטן? לא בהרבה, נכון? לא, קצת יותר קטן, כן. ברמה אחת, נכון. אז אתם רואים? כן, אמרתי פה, בוא, אני רוצה שמין בקט יהיה 8. כלומר, אחרי שיש 8, לא צריך לחלק. אוקיי, אז זה עץ שהתקבל. זה הסטודיו יוצא לחלק? מה אתה אומר? זה הסטודיו? כן, כן, זה הפקודה הזו, נכון. PRP, נכון. הבעיה עם הפקודה הזו, אם יש באמת הרבה נתונים, אז עץ עצי ענקי, אתם לא תראו שם טוב. זה בדרך כלל הפקודה הזו מציירת עבור עצים קטנים, זה עדיין משהו צעצוע, 150 תצפיות ו-4 פיצ'רים. אם זה היה 1,000 פיצ'רים ומיליון תצפיות, היה קשה לראות במסך. אבל דברים קטנים הוא מצייר, כן. אתם רואים? וזה עץ. ואתם רואים מה היתרון של עץ? אנשים אוהבים עצים, אנשים שלא עוסקים בדאטה סיינס. למה? כי קל להם להבין מה זה. אתם באים, נגיד, להציג עבודה שלכם, נגיד לבנק או בית חולים, אתם מציגים עץ וכולם מבינים אתכם. אם אתם מציגים רגרסיה לוגיסטית, רוב האנשים לא מבינים אתכם. אתם מתחילים להגיד, זה לוג עוץ, זה סיכויים, זה לוגריף של סיכויים, מקדם לא יודע מה זה אומר, אבל בערך זה חיובי או שלילי, לא מבינים. אם אתם מראים כזה דבר, מבינים. מיישן, לא מיישן, מקבל תרופות, לא מקבל תרופות, תמות, לא תמות, אנשים מבינים וזה קל להבנה. אבל, כמו שנראה היום, עץ בודד, לא, זה מודל יחסית פשוט, ואפשר לעשות, לבנות בעזרת עץ בודד. מעץ בודד, למשל, Random Forest, יער אקראי, שזה מודל יותר חזק, אבל יהיה יותר קשה להבין אותו, כי שם יהיה הרבה עצים. אוקיי. בסדר, אבל בגדול אתם רואים, שימוש הוא מאוד פשוט. אוקיי. כאן ל-Y יש 3 ערכים, נכון? נכון, נכון, הוא בסדר גמור, נכון. כי רגרסיה לוגיסטית ראינו רק לשניים, נכון. וכאן יש 3 לכמה שתרצו, נכון. אוקיי, יפה. עכשיו בנינו עץ, אבל השאלה אם הוא טוב או לא טוב, נכון? אז בוא נראה, בוא נבנות את זה, בדיוק מה שאתה שאלת. בוא נבנה את המטריצה, זה נקרא confusion matrix, כאילו באיזה מקרים הוא טועה, באיזה מקרים הוא לא טועה. אוקיי, עבור מה? עבור טרסט או טרן? עבור טסט. עבור טרן בנינו עץ, אבל בוא נבדוק איכות שלו עבור טסט. בסדר? אוקיי. אז אני רוצה לעשות חיזוי, נכון? פרדיקציה, כמו קודם. זה מודל שבנינו, Iris 3, אתם יכולים, זה מודל שקיבלנו. מה הדאטה שלנו? עכשיו זה טסט.
קודם היה טריין, למדנו, עשינו לימוד על טריין, ועכשיו בודקים איכות על טסט. אוקיי, ומה אותה הטיפוס? קלסיפיקציה. זהו, ועכשיו אני בונה טבלה, לפי ערכים מיקורים בטסט, I-טסט, ולפי חיזוי שלנו. ועשיתי T שזה יהיה כאן. אז כאן ערכים אמיתיים, כמו בציור, צריך לבדוק שלא טעיתי, לפעמים זה מתהפך, צריך לבדוק. כאן ערכים אמיתיים, וכאן חיזוי. אבל עוד פעם צריך לבדוק את זה, בסדר? זה לפעמים מתהפך, זה פשוט בודקים את זה, זה לא קשה. אוקיי, אז מה אתם רואים כאן? על כל פרח שהוא סיטוזה, לא טעינו. תמיד אמרנו סיטוזה. על כל פרח שהוא ורסיקולור, לא טעינו. ועל פרח שהיה וירג'יניקה, מ-10 מקרים פעם אחת טעינו. אמרנו שהוא ורסיקול. בסדר, צריך עשי טוב, אבל עוד פעם, זה דאטה סט שהוא צעצוע. אבל אתם רואים, למשל כאן עץ עבד טוב מאוד. וגם היינו מצפים מכל הדיאגרמות שציירנו שעצים יעבדו טוב. נכון? כי היה קל לראות שיש שם ממש חלוקה למלבנים. אוקיי, אז זה עבד טוב, וזה עשינו, תסתכלו לי, מין בקט אחת עשיתי. בסדר, אפשר לשחק עם זה לעשות את כל מיני חלק. אוקיי. וכמובן, אם נתונות לנו עלויות של כל טעות, אז אפשר לחשוב. אולי זה היה יותר מדי יקר, אז אולי אפשר לשנות משהו, כן? אבל בסדר, זה כבר שאלה אחרת. אוקיי. אתם רואים, בסופו של דבר קיבלנו עץ טוב. יש דוגמה מפורסמת, שאני לא אספתי כאן, אבל היא גם מפורסמת. במקום פרחים, לעשות סיווג לפטריות, שגודלות ביער. כן, בארץ זה לא נפוץ, אבל יש מדינות ששם אנשים אוהבים ללכת ליער ולקחת פטריות, כן? זה לא נפוץ כאן. ושם, מה הבעיה, איפה שזה נפוץ, נגיד ברוסיה זה נפוץ, שאוכלים אותם, כן? אז הבעיה שם שאם לוקחים את הפטריה רעלית, אז מתים בדרך כלל. אז מסתבר שיש עץ, החלטה, מאוד פשוט, שעוזר להבין האם פטריה היא בסדר, אפשר לאכול אותה או אי אפשר. העץ הזה הוא גם לא 100%, הוא לפעמים טועה, אבל מסתבר שהעץ הזה הוא טוב מאוד. אפשר לתת אותו לבן אדם שהולך ליער לאסוף פטריות, ובעזרת העץ הזה הוא יכול להקטין את הטעויות. אז זו דוגמה מאוד מפורסמת, כמו דוגמת צעצוע הזה, גם אפשר למצוא אותה באינטרנט ולראות. שזה גם טוב, נכון? זה משהו לא שבן אדם חיבר, שפשוט בנה לנו מחשב. אז יש עצים פשוטים שמאפשרים להבין האם פטריה היא אפשר לאכול או אי אפשר. אוקיי, בסדר. בואו נראה מה יש לנו עוד. לפני הפסקה? כן, בסדר, זה עוד פרמטרים. אם אני רוצה לבדוק, זה נקרא, איך קוראים לזה? קיורסי? בעברית יש משהו? דיוק. דיוק, נכון. אם אנחנו רוצים לחשב דיוק, זה פשוט מה אחוז מקרים שבהם הוא לא טעה לסך הכל. אז כאן לא טעינו ב-28 מתוך 20 מקרים. זה דיוק, זה גם פרמטר. אבל עוד פעם, זה תלוי מה שמושבים. לפעמים אפשר לשוות לפי דיוק, לפעמים אם יש עלויות, אז אפשר לחשב תוחלת הפסד או משהו כזה. אוקיי, אז למשל כאן דיוק הוא די טוב. על קבוצת טסט. אוקיי, בסדר. אז עכשיו אנחנו נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נראה את הדוגמה הזו שהזכרתי בתרגור ראשון, אני רק אזכיר לכם עכשיו. אתם זוכרים? בית משפט עליון בארצות הברית, וגם בישראל יש משהו דומה, מקבל החלטות גורליות. כל החלטה יכולה להשפיע על כלכלה, על המון אנשים, על מלחמה, לא יודע מה, על הרבה הרבה דברים. ולכן אנשים רוצים לחזות מראש מהי החלטה, חיובית או שלילית. אז מסתבר שבעזרת עץ החלטה אפשר לעשות חיזוי לא פחות טוב ממה שמומחים עושים. מומחים שמקבלים על זה כסף, או שיודעים הרבה דברים על כלכלה, על, נכון, על שלטון וזה. אז אנחנו היום ניקח את הדאטה סט של בית משפט עליון של ארצות הברית, נבנה את ההחלטה שבעזרתו אפשר לחזות האם בית משפט עליון יקבל או לא יקבל החלטה. זה נעשה אחרי הפסקה ב-R. בסדר? אוקיי, תודה.